על בני ישראל ויקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. וזאת התרומה שתקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. חלת וארגמה, תולעת שני, שש ועיזים וכו'. שומעים כלום. מה זה ויקחו לי תרומה? ויקחו לי תרומה? קדוש ברוך הוא מבקש תרומה? בורא העולם בונה בניין, והוא מבקש תרומות. הוא עושה שירות התרמה ברדיו, תעזרו לי, המצב קשה. שמעתם דבר כזה? מה הולך כאן? לי הכסף, לי הזהב, אמר השם. הוא ברא את כל העולמות, את כל הגלקסיות, שהכדור הארץ הזה לידם אפילו איננו כקליפת השום. והוא ברא את הזהב, והוא אומר, תשמעו חבר'ה, רוצים לבנות משכן, אז תדאגו ככה לעשות תרומות. מה זה? מה כתוב פה? ועוד, ויקחו. מה לא קלו ויתנו? תרומה נותנים או לוקחים? נותנים. מה זה לי? ויקחו תרומה. מה זה לי? אלא, רבותיי, צריכים להבין ולדעת שיש יסוד גדול מאוד כאן. הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו, אני לא צריך את הכסף שלכם, ולא את הזהב שלכם, וגם לא את הקורבנות שלכם. אם מרעב לא אומר לך, כי לי תבל ומלואה. בזיז שדי עימדי. כביכול, חס ושלום, ברור למצלו לא אכילה ולא שתייה, שאחד אולי מחשב מרגיש, אני מקריב קורבן, אני מאכיל את הבורא. שטויות. גם אילו יצויה שאתה צודק, הכל שלי, אני צריך אותך. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לנו חלק בעשיית המשכן, חלק ביצירה הגדולה הזאת שהיא מקום להשראת שכינה, לא בתוך המשכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת אומרת שעל ידי שאתה נותן כסף למשכן, ואתה תורח בעשייתו, כל אחד בא ותרח ועבד, אז כשאדם עמל ותורח על משהו, זה נהיה, הוא נהיה מחובר לדבר הזה, כי הוא מרגיש שחלק ממנו בתוך הדבר הזה. על ידי זה שהוא תרח במשכן, אז נהיה בתוכו מציאות של השראת שכינה, ושכנתי בתוכה. ויקחו, ויתנו. לא, כשאתה נותן למשכן, אתה לוקח. מה אתה לוקח? ויקחו לי, אתה לוקח אותי אצלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אבוא אליך. כל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. זה פלא פלאות. אתם שומעים? השם נותן לי את הכסף, ואותו כסף שהוא בכלל שייך לו, תן לו משלו השם ושלך שלו, אני נותן את מה שהוא נתן לי, ואז אני לוקח אותו אליי. פלא פלאות. פלא פלאות. ויקחו לי תרומה, לי לשמי, אומר רש"י. מה זה לי לשמי? לי, לשמי, שהתרומה תהיה לשם שמיים. מה זה לשמי? הרי אנחנו מכאן לומדים גם עוד יסוד גדול. אדם יכול לשאול את עצמו, תגיד לי, זה שאל טורנוסרופוס הרשע, שאל את רבי עקיבא. אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא אוהב את העניים? אמר לו, כן. אמר לו, אז למה הוא לא מפרנס אותם? אלא מה, הוא רצה להעניש אותם. אם הוא רצה להעניש אותם, ואתה הולך ונותן להם כסף, אז אתה הולך נגד הקדוש ברוך הוא, כי הוא רצה שלא יהיה להם, ואתה נותן להם. אז אתה עושה עבירה. שזה חכם? חכמים הם עליה הרע ולטיב לא ידע, הוא עושה רק להיות רע. מה עונה לו רבי עקיבא? טיפש! הקדוש ברוך הוא עשה את העניים עניים. נכון, מגיע לעני להיות עני, אבל כדי לזכות את העשירים בהם לעולם הבא. כשאתה נותן לעני, השם יכל לתת לו, כמו במקדש, השם יכל לבנות את המקדש. השם רוצה שלך יהיה זכות. השם יכל לפרנס אותו, אבל הוא לא נתן לו כדי שאתה תיתן לו. וכשאתה תיתן לו, אז אתה נהיה שותף לקדוש ברוך הוא. כי יוצא בדבר שאל רבי עקיבא, טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא. אמר לו, תגיד לי, מעשה מי יותר גדולים? תשמעו איזו שאלה יפה. המעשים של מי יותר גדולים? של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? מה כל אחד היה עונה? בטוח של הקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא עונה לו, של בשר ודם. אתה אומר דבר כזה? אומר לו, כן. אומר לו, איך אתה אומר דבר כזה? אני אגיד לך. הקדוש ברוך הוא יצר חיטה. חיטה אתה אוכל? מה אתה חמור? מה אתה עושה? טוחן אותה ועושה לחם. מי עשה משהו יותר מוצלח? הקדוש ברוך הוא האדם. הוא עשה חיטה, אני עשיתי לחם. אז האדם יוצא. רבי עקיבא כבר הבין מה הוא רוצה לשאול אותו בהמשך.
רבי עקיבא הבין כבר מה הוא רוצה לשאול אותו בהמשך. הוא אמר לו, תגיד לי, למה אתם עושים ברית מילה? הרי הקדוש ברוך הוא הביא את האדם לעולם שהוא עם עורלה. מה אתה הולך וחותך? זה מה שהוא רצה לשאול אותו. להגיד לו כביכול, השם עושה דבר מושלם. אמר לו רבי עקיבא, לא. השם נתן לאדם את העולם לא מתוקן, והאדם ישלים את העולם. מי עושה השלמה לבריאה? בן האדם. האדם עושה השלמה לבריאה. כביכול שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, נעשה האדם, זה אני, אתה ויחד. ויחולו השמיים והארץ ויחלו, אני והקדוש ברוך הוא שותפים במעשה בראשית. אני עושה המכה בפטיש, סיום המלאכה עושה האדם. מביא על הרעיון. אני משלים את העני. אני משלים את הבן שלי בתורה, במצוות, בברית מילה, אני עושה אותו שלם. אני משלים את עצמי, על ידי לימוד התורה. בראתי את שרה באדם תורה, בראתי לו תורת ולין, אני עושה השלמה. אז הנה, יש לנו השלמה. זאת אומרת, רבותיי, שלאדם יש חלק נכבד בבריאה בהשלמה. אני נותן לעני, אז יש דעות כפרניות, מה אתה עוזר לעני? זה גם בסדום והאמורה למדו ככה. לא צריך לתת לעניים, הוא עני שימות. לא! הקדוש ברוך הוא נתן לך להיות דומה לו. כמו שהוא זן ומפרנס, גם אתה תזון ותפרנס. גם אתה תעזור לאחל האחר. ויקחו לי לשמי. אומר רבנו הארי, מה זה לי לשמי? איך כותבים שם השם? יוד, כה, וו, כה. אומר רבנו הארי, לי לשמי, תעשה את השם שלי שלם, ישר, לא הפוך. איך זה עובד בישר? קודם יוד, אחרי זה, אחרי זה, וו, אחרי זה, ומי עושה בולבל חלילה? היי, וו, יוד, מלאגן. אומר רבנו הארי, תראה, כשאתה נותן צדקה לעני, תראה לתת את זה לפי סדר נכון. אם אני מקדים לתת לעני לפני שהוא מבקש, שימו לב, המטבע הזה יוד, חמש אצבעות שלי, היי, היד שמושיט העני זה וו, והחמש אצבעות שלו זה היי. מה יצא לי? לפי הסדר. אבל אם אני עושה את היד קודם, היי, וו, יוד, מה עשית? בלגן עשית. תקפוץ אתה ראשון. איך זה קשור באמת לקטע של פורים ולעמלק? שימו לב, בתוך פורים יש לנו מתנות לאביונים. מחיית עמלק נעשית על ידי הכרת האחר והכרת הנמוך. עמלק רוצה להגביה, להנמיך את הגבוה. הוא רצה להנמיך את מלכות השם. להעלים את הגבוה. מה אני עושה? אדמה לעליון. הלו, אני צריך, איך כתוב שמה? כי רם השם וגבוה ממרחק ידע. איך כתוב שמה? את דקה ואת שפל רוח. הקדוש ברוך הוא יורד למי? רוח נכה, שפלים, הר סיני נמוך, יורד דווקא למטה. התורה נמשלה למים, עוזבת הגבוה ויורדת למקום הנמוך. שלחו מיתם, יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה, שנאמר יזה על מים מדליו, מהדלים שבישראל. דווקא לנמוכים שם נמצאת השכינה, לא בגבוהים. ורמי הקומה גדועים. אגב, תנים, השם שונא אותם. עמלק היה גאווה. אנחנו, אני ואפסי עוד. אין עוד, אין בורא עולם, אין כלום. למה? כי אם אני מאמין שיש בורא עולם, למה כל המכחישי האלוקות? כל אלה שקוראים לעצמם אתאיסטים, אינדיאנים, לא יודע איך קוראים להם. למה? כי אם אני יאמין שיש אלוקים, אז אני חייב לעבוד אותו. אני קנה למישהו? אוי ואבוי. זה עמלק. זה עמלק. אמר נבל בליבו, אין אלוהים. זה נבל. רבותיי, צריכים לדעת, נתינה לעני משלימה אותי, משלימה את הבריאה, משלימה ומשווה צורה ליוצרה. מעלת הצדקה היא מעלה גדולה ועצומה. שאדם מסוגל לראות את האחר, שאדם מסוגל לתת מעצמו, זהב וכסף ונחושת. יש ידוע אמרה, זהב. מה זה זהב? זה אדם שהוא זהב, זה הנותן בריא. הוא נותן כשהוא בריא וטוב לו והכל בסדר, והוא נותן צדקה. אז הוא נותן באותו, זה הצדקה משובחת. הוא נותן כי צריך לתת. כי הוא מבין שצריך לתת, הוא מבין את המעלה. אבל יש אחר, כסף. זה פחות. מה זה כסף? ראשי תיבות, כשרואה סכנה פותח. יש לו סכנות בחיים, יש לו ניתוח, קח כסף, יש לו משפט.
הוא עכשיו מתעורר. יש אחד אחר, בר מינן, לא סכנה, לא כלום. כסף, הוא מוכן למות, לא לתת כסף. נחושת, בר מינן, זה אפילו לא מזיע. מה זה? נחושת, נתינת חולה שאמר תנו. הוא הולך למות, אז הוא מפחד למות בלי כלום. איזה צדקה שם. הבנתם? זה יש כל מיני דרגות. איפה אתה אוחז? איפה אני אוחז? פורים, ראינו מה המלאק רצה לעשות לנו. יש נועם אחד מפוזר ומפורד. הוא רצה לדבר לשון הרע על עם ישראל. ישנו עם אחד, חזל למדו, ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות. כך הוא דיבר עלינו לשון הרע. ישנו מן המצוות, מפוזר ומפורד. הם מפוזרים, הם מפורדים, לא אכפת כביכול לאחד מהשני. מה אנחנו מראים בפורים? אדרבה ואדרבה, בדיוק ההפך, עפר לפים של זה. משלוח מנות יש לרעהו. מה? אני נותן לו מנה שיהיה לו מה לאכול בפורים, אני דואג גם לו. אני רואה גם את האחר, אני לא רואה רק את עצמי. אני רואה רק גם את האחר, לא רק את עצמי. יש כל מיני רגולים עולמיים שאצלהם בראש שלהם זה, כמו אצל הנאצים ימח שמם, שאין זכות קיום לחולים ולעניים ול... אין להם זכות קיום. שיעלמו מן העולם, הם מזהמים את האוויר, זה הלשון שלהם, הם מעוותת. הם מקלקלים את החברה. צריך להעלים אותם. במילים אחרות להרוג אותם. אצלנו בעם ישראל, אוי ואבוי. אני? שזוהר הקדוש אומר שמי ששלחו לו אני מן השמיים, מתנה שלחו לו מן השמיים. למה? כי אם נגזר עליו איזה גזרה, אז שלחים לו אני לראות אם הוא ייתן לו צדקה. הרי שנתן לו צדקה, הוא צדקה תציל ממוות. אנחנו עכשיו נמצאים, תראו את החגים של עם ישראל איך עובדים. עכשיו נמצאים לפני שני חגים שהמהות שלהם זה צדקה. פורים, מתנות לאביונים. משלוח מנות, גם בתוך המשלוח מנות יש סוג של צדקה שאני צריך לדאוג לאותו אחד שאולי הוא באמת אין לו והוא מתבייש לי לבקש, אז אני נותן לו בדרך כבוד. והצדקה עצמה לאביונים. פסח, חג המצות תשמור. מצות ראשי תיבות, צדקה תציל ממוות. זה מצות. מה עושים? ההלכה הראשונה בהלכות פסח, מעות חיטים. מה זה? צריך לתת קמחא דפסחא. מה זה קמחא דפסחא? קמח לפסח. מה אני אביא לעני קמח? לא. זה קמחא דפסחא בלשון כוללנית, כמו שאומרים, וישבו לאכול לחם. מה, אכלו רק לחם? לחם עיקר הסעודה. קמח עיקר הסעודה. מה עושים? הלו, לפני שאנחנו מתחילים לדבר מפסח ומהגעלת כלים, צריך להגעיל את עצמנו גם. לעשות הגעלה והפלטה מעצמנו. תוציא מעצמך החוצה. איך עושים? תוציא מעצמך החוצה. אתה יכול להסתכל קצת החוצה ולראות מה קורה מחוץ לדלת אמות איך? אתה יודע מה קורה עם השני? יש לו מה לאכול בליל הסדר? ספרתי לך כבר הרבה פעמים את הסיפור הזה, כל פעם שנספר אותו אני לפחות מתרגש, אז אני רוצה להתרגש עוד פעם, מי שרוצה להתרגש לי ביחד, להתרגש ביחד. בלב יצחק דיבר לי שם עליו שלום, סנגרואן של ישראל. בלב יצחק בן שרה סשה, כתוב שרק מזכירים את השם שלו, זה סנגוריה. אז הוא עליו שלום ככה. פעם אחד הגיע לצלו איזה עני, התלמידים היו לידו. הגיע לו לצלו איזה אדם ושואל אותו שאלה בהלכה. אמר לו, כבוד הרב, מחינה. יש לי שאלה. אוקיי. האם אפשר לצאת ידי חובה מצוות ארבע כוסות עם חלב? חמר מדינה, חמר חיוור עתיק, מלח סדומית, רובע. מותר? הרב אמר לו, תמתין פה, אני הולך לבדוק. תלמידים, הרב הולך לבדוק. זיל קרה ברבו, זה הלכה שתינוק יודע. בטח שלא יוציא חלב וחלב. הרב הלך לבדוק, הם לא מבינים. אבל כולם שותקים. הרב נכנס בפנים, חזר עם שני סלים, בשר, דגים, מצות, יין, כל צורכי הסדר, חסה, הכל. כך, זה לקח, הלך. מה זה היה פה? מה היה הקושיה? מה היה התירוץ? לא הבנו. הוא שאל שאלה, ואתה הלכת לבית הלוא. אמר, אתם לא הבנתם? מה זה השאלה הזאת? בטח לא יוצאים את זה חבר חלב. אמר להם, אתם לא מבינים. הוא לא שאל שאלה. הוא אמר לי שיש לו רק חלב לעשות ליל הסדר. ואני אשאל אתכם שאלה. אם הוא יעשה ארבע כוסות של ליל הסדר עם חלב, מילא הכוס הראשונה והשנייה, אני שומע, הוא יכול לעשות עם חלב. אבל בסעודה הרי אוכלים בשר. איך יש תקו שלישית ורביעית? אז אין לו גם בשר. אז אין לו בשר. אז אין לו כלום לליל הסדר. אז הוא שאל אותי מה הוא עושה. אז נתתי לו תשובה, שתי סלים מלאים. מי יודע להבין ככה את הקושייה? מה אתה משוגע? לך, לך, לך. אתה אב הארץ, אתה. הוא לא אב הארץ, הוא עני!
הוא בא שנפשו בשאלתו, אין לי מה לאכול בליל הסדר. הרב הבין את השאלה. זה נקרא גדול ישראל. הגדול יודע להבין מתוך המילים מה הוא מתכוון לומר, מה כואב לו. מה כואב לו? אם אני יודע מה כואב לשני, סימן שאני אוהב ישראל. אם אתה לא יודע מה כואב לו, אתה לא אוהב ישראל. היה פעם, רבי לוי יצחק מברדיץ', עוד פעם, עליו השלום הוא, מה היה איתו? הוא הגיע באיזה מקום ברוסיה, הלך שמה, והוא ראה שני שיקורים. היה שמה שני שיקורים, רוסים, שתו מסטולים גמורים. אז אחד אומר לחבר שלו, סשה, אתה אוהבת אותי? אז הוא אומר לו, כן, ולדיק, בטח אני אוהבת אותך. אז הוא אומר לו, אם אתה אוהבת אותי, תגיד לי מה כואבת אותי. שמעתם? אמר הרב, יו, למדתי מוסר מהם. עכשיו הבנתי מה זה אהבה. אם אתה אוהב אותי, תגיד לי מה כואב לי. אתה יודע מה כואב לשני? סימן שאתה אוהב אותו. אתה לא יודע מה כואב לו? אתה לא מבין מה כואב לו, אז אין לך שום עניין והבנה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, רבותיי, מקדש מבטא שלמות של חיבור ועשייה של הביחד. הוא נתן קצת והוא נתן קצת, ומתוך זה נהיה שלמות. כל אחד מאיתנו צריך להבין שאנחנו בונים את המשכן על ידי הנתינה והאכפתיות האחד מהשני. וזה פורים. כי כל מי שהלך לסעודה של החשברוש, גילה שכביכול לא אכפת לו מאף אחד. אכפת לו מעצמו. ודאי שיש מאחורי זה תירוץ. הסעודה הייתה, אתם יודעים, אנחנו מסתכלים על זה. בואו ננסה, כנס לתקופה. רבותיי, אני תמיד אומר, להבין את התקופה, צריך כנס לנעליים של אותה תקופה. תארו לעצמכם, רבותיי, איך נראה ארמון של החשברוש. אתם מתארים לעצמכם מה זה ארמון? מישהו פה פעם ראה ארמון? ראיתם ארמון בחול, בים, ראיתם. אתם יודעים מה זה ארמון של החשברוש? הרב זמיר, השם ישמור אותו, יוציא עכשיו איזה אגדה, רואים שם קצת, זה להתעלף, כאילו אזכורים, איזה עמודים, אתה רק מתאר מה זה רצפת בהד ושש ודר וסוחרת, מה לך שם? איזה יופי, איזה, אי אפשר להראותו את, את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים, 80 ומעט יום, לוקח רק להראות את היופי. תבינו על מה מדובר, זה מטורף. אז אתם תראים לזוכם שיש כזה מסיבה, וזה לעשות רצון איש ואיש, איש זה מורדכי, שנאמר איש יהודי היה בשושן הבירה, ואיש זה אמן שנאמר, איש צר ואוהב אמן הרע הזה, רצון איש ואיש, הסעודה הייתה עם הכשרה בדץ. איש ואיש, אמן הביאו לו שרימפסים, למורדכי הביאו בדץ בית יוסף. והיה שם יין כשר, הכל טוב, אבל מורדכי מוציא כרוז, אסור ללכת לסעודה שהחשברוש הכין. למה? אומר מדרש רבה, הוא הביא שם פרוצות כדי להחטיא את ישראל באבון ועבירה. הוא יודע במה הם יפלו. אז תירוצים יש עכשיו בתוך הלב מלא. אתה מת ללכת הרי לסעודה ולראות את כל העצמות האלה, וזה בחינם. אני רוצה לשתות כמה שאתה רוצה, לאכול כפי יכולתך, אז למה לא ללכת? אז יש לזה 700,000 תירוצים, תראה, המלך יכעס אם אני לא אעבור. אתה מעניין את המלך, יש לו שם 7 מיליון איש, הוא רואה אותך בכלל. וכל מיני תירוצים. מה מורדכי אומר? לא ללכת. גדולי הדור אומרים לא ללכת. החכמולוגים מה עושים? כן הולכים. והכי מצחיק זה? שאלה שהולכים, מה אומרים אחר כך? אתה רואה? בגלל הדתי הזה, המורדכי הזה, שמשחק אותה רב, נהיה לנו צרות. בגלל שהוא לא השתחווה לאמן, אז תראה מה הוא עשה לנו. מורדכי לא הכרה ולא השתחווה. מורדכי יהודי. למה קוראים לו יהודי? אומרת הגמרא, למה קרא יהודי? מה, חשבתי שהוא צ'רקסי? לא יהודי. את הגמרא יהודי, כל מי שכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, לא יכרע ולא ישתחווה. מה? לא מספיק שמי שלא בסדר הוא לא בסדר, או מי שבסדר אומר שהוא לא בסדר. אמרתי לכם את זה גם, אצל אחאב. אחאב בגללו, בגלל העבודה זרה שלו לא ירד גשם, 3 שנים. שהוא פוגש את אליהו הנביא, מה אומר לו? אתה זה עוכר ישראל. אני אחרתי את ישראל. בגללך אין מים. אמרנו, בגללי? אתה מבית אביך שאתם הבאתם עבודה זרה. כולם מצביעים על עובדי השם ואומרים שהם מקלקלים את המדינה, הם מפיצי מחלות, הם עושים צרות, הם לא משרתים את המדינה, הם לא משלמים מיסים. מה עוד לא אמרו עלינו? אני לא יודע.
אין מילה שלא אמרו עלינו. צריך להכניס אותם לתאי גזים, לא שמענו עוד מילה שלא נאמרה עלינו. צריך לבודד אותה, פעם היה גבי גזית, היום שמו אותו על גזית והרתיחו אותו. אין, הגזית הזה, מה הוא אמר? הוא אמר צריך לקחת את כל היהודים החרדים, לזרוק אותם לים, להיפטר מהם אחת ולתמיד, לעשות אותם בגטאות, מילים מזעזעות שאם היו אומרים אותם על אחרים, אני לא יודע מה קורה פה. ולא להאמין מה שקורה. לא להאמין. בני אמן, בני קורח לא מתו, גם בני אמן. יש לנו עוד כאלה. יש כל העמלקים האלה, שכל הזמן המוח שלהם רק איפה לחרחר ריב, ולומר שהחרדים ועובדי השם הם, הם הנגע בר מינה. יש מישהו בעולם שמציל את העולם זה הם. אם יש כוח נתינה בעולם, זה שם. איפה נותנים? תגידו לי רבותיי, איפה אתם רואים נתינה? צדקות, חסדים, גמילות חסד, ארגוני חסד של, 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 של זקה ושל... מה שאתה רק מדמיין, הכל נמצא שם. בחגים שלנו, תראו כמה צדקות. ראיתם פעם שביום עצמאות מחלקים צדקה? אני לא יודע, אני לא ראיתי. יש? לא. איפה יש דברים כאלה? תלכו למירון, כמו שאני אומר תמיד, תראו כמה צדקה יש שם ביום של ל"ג בעומר. כמה אוכל. הכל בחינם. מסעיות של שוקו, עוגות. מי שלא ראה את זה, לא מבין מה הולך שם. מתחננים אליך, קח שוקו, קח שוקו, קח שוקו, קח עוגה, קח. בלילה, קח על האש, בוא הנה, בוא סטייק, בוא זה. איפה יש לי? תראו לי מקום אחד. אצל חילונים, מקום שאין תורה, שאפשר לקבל משהו בחינם. בוקס אתה יכול לקבל. אין. ואנחנו הצרה של המדינה. ישנם אחד מפוזר ומפורד. יש כאלה גם יהודים שהם בתוך הקטגוריה הזאת, שמסתכלים עלינו כעם אחד מפוזר ומפורד. אנחנו עם בפני עצמו. זה דוסים. זה פינגווינים, זה שחור לבן. אבל מי שמבין יודע שמי שמחזיק את העולם אלה בני התורה. הגמרא אומרת ובגזרת עירין פתגמה הוא אומר לו תקשיב טוב כך אמרו בבית המדרש אומר רשי מי אמר? המלאכים אמרו. אומר רשי איזה מלאכים? אומר רשי מלאכים בני התורה תלמידי חכמים נקראו מלאכים. מלאכים אמרו בבית המדרש. אז הם נקראו מלאכים. אלה מלאכי שרת אלה. אז לבוא להגיד עליהם, היו מלאיבים במלאכי האלוהים, גמרא גם אומר את זה במסכת גיטין, גם כן, לא רק בפסחים, בהרבה מקומות זה מופיע, שהם נקראו מלאכי אלוקים. ראית אנשים בבסלי, אנשים אומרים, זה מלאך אלוקים, אתה רואה מלאך אלוקים? ראית סטייפל, ראית מלאך אלוקים? ראית הרב שטיימן, ראית מלאך אלוקים? ראית את הרב עובדיה, ראית מלאך אלוקים? ראו בן איש חי, ראו מלאך אלוקים? אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה רואה באיש הזה משכן. אתה רואה משכן מעלך? זה ספר תורה חי. זה ספר תורה מעלך. זה כל התורה כולה באדם. המעשים שלו הם ספר תורה, הליכות שלו הם ספר תורה, הדיבור שלו זה ספר תורה. כל חייו זה, זה, זה ספר תורה אחד גדול. כוח הנתינה רבותיי בא רק מכוח התורה. התורה מלמדת את האדם להיות דומה לקדוש ברוך הוא. היצר הרע שהוא מחשיך את האדם, הוא מושך אותו לחומריות. חומריות גורמת רק לקמצנות ולהסתגר בתוך עצמי. אני ואפסי עוד לא רוצה לראות אף אחד. אני לא רואה אף אחד. התורה מלמד אותך להתפשט החוצה. התורה נמשלה למים. מים מתפשטים, מים לא יכולים לעמוד במקום. מתפשטים, מתפשטים, מתפשטים. חיים מתפשטים. הרשעים קיים נגרש. מה נגרש? מה נגרש? אשר רפש יגרשפו ממיו. מה הוא מוציא? לכלוך. זה מה שהוא מוציא. מוציא לכלוך, כל מה שיש בפנו, מעיף אותו החוצה. מוציא בוץ, מוציא לכלוך. אבל, איי, תורה זה מים מתוקים. אוי, כל צמא לכול המים ואין מים אל התורה. מרדכי היהודי, מלמד את עם ישראל, כוח של נתינה מהו? כוח של הבלגה מהו? כוח של שמיעה בכל חכמי ישראל מהו? אנחנו יוצרים את המקדש, אנחנו יוצרים את המשכן, אנחנו יוצרים את ההגנה, את אותה כיפת הגנה עלינו, על ידי המעשים הטובים שאנחנו עושים. וחלילה שאנחנו חוטאים, אנחנו עושים חור באותה הגנה. זה לא אני אמרתי, זה כותב הרשב"ם. יש רשב"ם שכותב בספר יהושע. הוא שואל שאלה גדולה. בטח אתם מכירים ושמעתם ולמדתם על עכן. עכן, מי שלא יודע מה אני אסביר? כאן כאלה בטח שלא מכירים, אני אסביר. אז ככה,
עם ישראל כבשו את יריחו. עשו 7 ימים, כל יום הקפה, ביום השביעי עשו 7 הקפות, ביום השביעי זה היה בשבת. והחומות יריחו נפלו וכבשו את יריחו. יריחו סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. איזה חומות ירחם השם, אין סיכוי לכבוש אותה. אבל עם שופרות ועם הקפות נפלה החומה ועם ישראל כבשו אותה. יהושע הלך ואמר, בכיוון שיריחו נכבשה בשבת, אמר אני עושה חרם. העיר הזאת חרם. אסור לקחת מהעיר הזאת כלום. למה? זה היה בשבת. הוא עשה את זה מדעתו. הוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא. טוב, אחרי זה יצאו למלחמה, בעי ונפלו. יהושע לא מבין. הלכו עוד פעם נופלים. הוא מתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא. רבנו שואלה, מה זה? למה נופלים במלחמה? תראו מה זה. היו הולכים למלחמות, נכורים, מנצחים, חוזרים שלמים. אף אחד. ולא נפקד ממנו איש. כשמישהו מת במלחמה אצלהם זה קושייה. אפילו שהם הרגו את כל האויב, איך מתו? 75 אנשים? אוי ואבוי, איך יכול להיות? מה קרה? יהושע צועק לקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חטא ישראל. וגם לקחו מן החרם. תדע לך, הם נגעו בחרם, בגלל שהם נגעו בחרם, שאתה אמרת אסור לקחת, עשית חרם, הם לקחו, נהיה צרה צרורה. אמר לו, כשברוך הוא ליהושע, לקדוש ברוך הוא, רבונו שלום, מי עשה את זה? מי עשה את זה? אמר לו, מה אני, תראו מה זה בורא עולם. בורא עולם שומר על התורה בעצמו. אמר לו, תגיד לי, מה אני דלתור שלך? מה אני מדבר לשון הרע? אני אגיד לך? אני לא מגלה לך. תעשה גורל ותראה. שתבח שמו לעד. הוא עושה גורלות, קודם כל על השבטים, אחרי זה על משפחות, עד שזה נופל על עכן בן זבדי למתי. שתבח שמו לעד. אומר לו יהושע, תן תודה. תודה שאתה גנבת. כל השבטים שם, כולם בשבט, עמדו לעשות מלחמה. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, מה זה הגורל הזה? אתה עושה גורלות? בוא נעשה גורל בינך, יהושע, לבין... זה גם כן יצא אחד מכם, אז מה? אמר לו יהושע, תן תודה, אני מבקש ממך שתודה, ואל תוציא, אל תוציא דופי על הגורלות שעתידה להתחלק ארץ ישראל בגורלות. זה אמת. אכן, לקח אחריות, הוא יכל להגיד, מה אתה? אמר, זה אני. הלך והביא את מה שהוא קבר את זה תחת באוהל שלו, הביא את מה שהוא גנב, וככה הרגו את החן, ויהושע אומר לו, יערכורך השם היום הזה, היום הזה אתה עכור ואין אתה עכור לעולם הבא. למה? כי הוא הודה. זכה. רבותיי, תקשיבו טוב. שואל הרשב"ם, אני לא מבין. מה הולך כאן? הם יצאו למלחמה. מי נפל? אנשים אחרים. החן יושב בבית, לא קורה לו כלום. הוא עשה עבירה, והם לוקים. איגוד זיגוד חטא ואיגוד מינגי, מה זה? זה עושה עבירה והוא מקבל מכות? מה ההיגיון? מה ההיגיון? אחד עושה עבירה והשני יקבל עונש? הוא לא יצא למלחמה, הוא יושב בבית, מילא נוחת עליו טיל, אני מבין, אבל למה עליהם? שמו מה אומר הרשב"ם, רבותיי, הוא מעריך שם, ואני אגיד לכם בקיצור נמרץ את תמצית דבריו. אומר הרשב"ם, תדע לך שעם ישראל יש להם כיפת הגנה, פורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ברגע שאחד עשה עבירה, חוטא אחד יעבד טובה הרבה, הוא עושה חור בהגנה. החור הזה פוגע במי שלא יהיה. אתה עשית נזק? לכולם. בגלל שאתה עשית עבירה. כמו ששבוע שעבר דיברנו, עושה חור בספינה איפה שהוא נמצא. מה זה חור אצלו מגיע? מטביע את כולם. זאת אומרת, רבותיי צריכים לדעת, שכשאלו איש באחיו, איש באבון אחיו, אנחנו אגודה אחת. אמנם מפוזר ומפורד, אמנם מפוזרים בעולם, אבל לא מפורד אלא מאוחד. יש לנו אחדות, יש לנו שלמות. אתם יודעים, יש סיפור, אולי אתם לא מכירים אותו, לא סיפרתי אותו פה הרבה זמן. אני אספר אותו באמת, להגדיר מה זה העניין של השלמות של עם ישראל. העניין של... היה פעם סיפור ידוע. היה איזה יהודי אחד, עגלון. עגלון. יוסף העגלון. אז יוסף להזה העגלון יוצא לדרך. כמו העבודה שלו יום יום. הוא מגיע להעיר, הוא רואה כל החנויות סגורות. מה זה? מה, יש קורונה? סגר? מה עשו? מה קרה? שבת? כיפור? מה, אני לא יודע. הכל סגור. ריבונו של עולם. הולך לבית הכנסת, רואים כולם יושבים על הרצפה בוכים. אמר, יואו, אני לא ידעתי, תשעה באב היום, אני לא יודע. היה מהארץ, לא יודע כלום. אבל היה ירא שמיים. אוהב השם. אומר לאנשים, מה קרה? מה קרה? התקדם, התקדם, התקדם. מה קרה?
מה היה? היה סיפור נורא והיום. היה איזה כומר אחד. מה הוא היה? הוא בהתחלה היה גוי נוצרי. הלך, ראה שאצל היהודים יש כסף טוב ללמד תינוקות של בית רבן. אז איפשהו גוי, אמר, שיחק אותה יהודי, גידל זקן, והיה, למד את התורה, והתחיל ללמד בתלמוד תורה. בתלמוד תורה שהוא היה מלמד, היה מרביץ לילדים מכות רצח. ועסק אותם. זה גוי, אכזרי. הילדים האלה אומרים אחד לשני, תגיד, מה זה, זה הבן אדם הזה מרביץ לנו כאלה מכות? אחד הילדים אומר לחברים שלו, תקשיבו לי, נראה לי שהוא גוי. שטוג שוגר, רב שטוג שוגר, שהוא גוי. ולהם כן. אבל למה? ולהם תראו, בן אדם שיהודי שמתפלל, איך שהוא מתפלל ולומד תורה, אוטומטית הוא מתחיל להתנדנד. נדנד? למה? זה כמו נר. נר השם משמד של אדם. תראה את הנר, אתה מתעשה ככה. איך שאתה שם לו מים, נשם לו שמן, הוא זז. התורה נמשלה לשמן, אתה לומד ישר, אתה מתחיל להתנדנד. תראו אנשים, אפילו לא יודע מה ילד, אתה נותן לו מתחיל להתנדנד. ככה, ראיתם פעם בן אדם קורא איתו, נושא ככה? זה צריך רשפוז. קורא סינדרלה, מתנדנד. אין דבר כזה. אין ציוד כזאת. תראה תהילים, תראה את זה, ואתה מתנדנד. אמר, תראה, זה כמו בול עץ. לא בתפילה, לא בלימוד. כמו בטטה, לא זז. זה בטבטחה זה, זה, זה. אני אומר לכם, לא יהודי. אמרו, טוב, אתה אומר דבר חמור, מה נעשה? זה היה ילד נועז. אמר להם, עליי, פורים, ניתן לו לשתות. ואם הוא גוי, תראו איך הוא שותה, הוא שותה כמו עמלק. הוא ישתה יפול, אני אגלה את בשרו ואני אראה אם הוא מהול או לא מהול. אתה מסוגל? אמר להם, כן. הגיע פורים, נתנו לו לשתות, זה הפשיט אותו. בשר חמורים בשרם, זה רמת סוסים, זה רמת דם. הוא היה חמור, סוס, זה גוי, לא מהול. הלכו למנהל אחרי הזה, אמרו לו, אדוני המנהל, כך וכך. גוי, זרק אותו. זה אמר, חכה, אני אתנקם בכם, אני אראה לכם. הלך, הוא היה חכם. הלך, למד, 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 נהיה כומר גדול, ועכשיו הוא בא להתנקם ביהודי. מה עשה? הלך למלך, אמר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל מדינות מלכותיך, ודתי המלך אינם מוזים, ולמלך אין שובה להניחם, אם אני אכתוב, יכתב לאבדן. מה הטענה שלך? אמר לו, הרב, מה תכפת לך? אדוני המלך, תן לי. תביא את הרב שלהם, ואני, שתינו נתווכח בתורה שלהם, מי ינצח, ניצח. אז אם אני ניצחתי, אז אתה מגרש את כל היהודים והורג את הרב. אם הוא ניצח, אומר הכומר שיהרגו אותו. לא, לא, המלך, אתה יודע שאתה לוקח סיכון, הרבנים שלהם חכמים, אומר לו, אל תדאג, אין אחד שיכול עליי. אבל מה, אדוני המלך, אני מבקש שהוויכוח בינינו יהיה בפנטומימה. יהיה רק בצורות ידיים. זה הוויכוח. אמר לו, טוב. המלך הוציא כרוז, כך וכך צריך להיות, תכינו מישהו שיבוא להתווכח את הרב שלכם, מי שאתם רוצים שיהיה בו. והיהודים קיבלו את הבשורה הזאת כרעם ביום בעיר, וכולם בוכים בבית הכנסת. ועכשיו יוסף נכנס, יוסף לעגלון. מה קרה? שתקנו, מה אתה יכול לעזור? שקר, כולם בוכים, ניגש לרב. הרב, מה קרה? מה, תשעה באב היום, ואני לא יודע, אולי כיפור, אבל כיפור לא שיבל לרצפה, מה קרה? לא, לא כיפור, לא תשעה באב, לא כלום, כמו תשעה באב. אבל מה קרה? סיפר לו. על זה אתם בוכים? על זה אתם בוכים? מה זה שנעשה? מי ילך להתווכח עם הכומר הזה? עוד ברמזים, עם אצבעות? אדוני המלך, הרב, אני לא מבין, מה, אתם לא מאמינים בשם? אני אלך. אני אתווכח איתו, למה מי הוא? אתה תלך, אתה... אתה תלך, מה אתה יודע מהחיים שלך? מה, הרב, אני אלך. ואל תדאג, השם איתי, אני אומר לך, אני אנצח אותו בעזרת השם, אני מאמין ב-100%. הרב ראה ככה, אמר, בוא, כזה אמונה, כזה פשוט, לך תדע, זה אמר, אמר לו, לך! לך בכוחך זה והושעת את ישראל. זה הולך. בדרך, הגיע על יד הארמון, ראה איזה חנות שם של גויים פתוח, קנה חתיכה גבינה, שם בכיס. יאללה. בא למלך, אומר, אדוני המלך, אומר לה, מה, מי אתה? אמר, אני באתי להתווכח. אתה? העגלון, באתי להתווכח עם הכומר? אומר, הילדים השתגעו לגמרי. אכפת לך, אדוני. תביא למלך שאני באתי. אמרו את זה למלך, הכומר שומע, אמר, היהודים האלה השתגעו לגמרי. מה, עושים ממני צחוק? מביאים לי עגלון? הביאו, הביאו, תכניסו אותו. כל היהודים מגיעים, צד אחד יושבים מלא יהודים, צד שני גויים, ויש שם באמצע איזה מדורה, מי שעושה טעות, נחתוך תוך האש. היהודי הזה, היוסלה הזה עומד, וצוחק, כולו אמונה, השתבח שיוכל עד, מה? השם לא לא יראה מה יעשה לי אדם. עומד הכומר, אומר לו, המלך בכבוד, תתחיל. כומר מתחיל, עושה ככה. הוציא שתי אצבעות. היהודי עושה לו, יוסלה עושה לו ככה. המלך מסתכל, רואה שהפרצוף של הכומר נפל. הוא הבין שהוא ניצח אותו בוויכוח. אבל אף אחד לא מבין כלום. פעם שנייה, הכומר עושה לו, הא!
עושה לו, הא? המלך מסתכל, רואה, עוד פעם נפל לו הפרצוף שלו. עוד פעם ניצח אותו. פעם שלישית, הכומר הוציא מהכיס בקבוק יין, זה הוציא את הגבינה. רואה, המלך פרצוף של הכומר נפל לגמרי. תפס את הכומר, אמר לו, לפני שאני הורג אותך, זרוק אותך לאש, רק תגיד לי מה הוא אמר. מה השאלות היה? הוא אומר, אני אמרתי לו, יש שני אלוקים, ולא יש אחד. ומה השאלה השנייה? השאלה השנייה, אמרתי לו, אתם מפוזרים, מפורדים, כולכם שונאים אחד את השני, אתם עם בלגן. אמר לי, לא, מפוזרים בעולם, אבל מאוחדים בלב. המלך אומר, וואו, איזה גאון זה. טוב, מה היה השאלה השלישית? אני רציתי לו בקבוק יין, הראיתי לו שהחטאים שלהם אדומים כמו דם, הוא הוציא גבינה, אמר, ביום כיפור השם מלבין את חטאינו כשלג. בואי נה, זה לא עגלון, זה גאון. עגלון. טוב. היהודים מרימים את יוסלה על הכתפיים, רוקדים עד הבית של הרב. אומר לו, הרב יוסלה, מה הוא שאל אותך, מה עלית לו? לא, כבוד הרב, הוא חושב שאני טמבל. חושב אני גדלתי בעציץ, אני לא פרייר, אני אפרק אותו. הוא אמר לי, יוציא לי את שתי עיניים, שתי אצבעות, אמרתי לו, מצבע אחת יוציא לך את שתיים. הרב כבר שמע את התשובות האמיתיות, מה היה השאלות, הוא הבין. טוב, מה אחר כך? הוא אמר לי, תן לי כפה, אמרתי לך בוקס. אמר אחר כך, הוא אומר, ראה שלא כדאי להתעסק איתי, אמר בוא נעשה סולחה, הוציא זיין, הוצאתי את הגבינה, אמרתי לו, יאללה, אין דבר. אתם הבנתם מה זה? מי שבא בתמימות, אבל הוא רוצה להגיד מפוזר ומפורד, אבל, מפוזרים בעולם, אבל יהודי אחד, תראה חס ושלום, יש לו בעיה, כולם מתאגדים בשבילו. איפה יוצא לגויים יש דבר כזה? מי מעניין אותו בכלל? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו בני איש אחד, אנחנו וכולנו יחידה אחת. ואתה צריך לדעת שכשאתה עושה דבר טוב, אתה מועיל לכולם וחלילה פוגם בכולם. וזה העניין של פורים. העניין של פורים זה אין אני לבד. מה יש בפורים? קבלת התורה. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. קיבלנו את התורה כבר בסיני. רק שמה קיבלנו באונס. את מה התורה שבעל פה? בפורים חזרו וקיבלו את התורה בחזרה, הדור וקיבלו בימי מרדכי מתוקף הנס. שמה בלי זכר של אונס, באהבה. רבותיי, עכשיו אני שואל אתכם שאלה. איך הייתה קבלת התורה הראשונה? ויחן שם ישראל נגד האחדות. מוכרח שגם עכשיו בקבלת התורה השנייה תהיה אחדות, זה תנאי בסיסי. מה קרה עכשיו? אחדות גמורה. וואו, איזה שלמות. כולם רואים את כולם. כל אחד אכפת לו מהשני. היסוד של החגים שלנו, של פורים ופסח, יסוד הגאולה שלנו על מה עומד? אתה רוצה להיגאל? תסתכל גם על השני. אתה יודע מה כואב לו? מה חסר לו? תעזור לו. השם נתן לך הזדמנות להשלים את עצמך. השם נתן לך הזדמנות להשלים את הבריאה. הבריאה הוא נבראה בכוונה. תחילה לא מושלמת, כדי לתת לך את האופציה להשלים. אפילו בית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו, אמן, אותו בית מקדש שלישי שירד מן השמיים, שלם, הוא לא ירד שלם לגמרי. והרינו בבניינו ושמחינו בתיקונו. מה זה שמחינו בתיקונו? כתוב בחז"ל, שעם ישראל יהיה להם כביכול איזה צער. בית המקדש ירד, אנחנו רוצים גם להיות זכות בבית המקדש, אז השם ישמח אותנו בתיקונו, ייתן לכל יהודי לעשות איזה משהו קטן. יש תיקונים קטנים, הבית מקדש חסר לו כמה דברים שאנחנו נשלים אותם. ובשביל זה כתוב, תבעו בארץ שעריה, שאותם שערים שיצאו, שהיו הראשונים, אותם נוכל להשלים גם כן. אז יש לי חלק בהשלמה. ויקחו לי תרומה, לי לשמי, לדאוג שהשם יהיה שלם לפי סדר. והסדר הוא, אני רואה אותך לפני שאתה בא להראות את עצמך אליי. אני נותן. אני מתבונן, אני רואה, אני חש אותך. זה הפורים. זה השלמות. לא השלמות זה שאני יושב ואוכל סעודה ומצדי שיתפוצץ העולם. לא, לפני סעודת פורים קודם כל מתנות לאבנים משלוח מנות, קודם כל אני רואה שכולם קיבלו, עכשיו אני. לא אני אוכל, נראה אחר כך מה יישאר מהסעודה, אני אתן לך את העצמות. שיריים של הרבה. לא, לא אח שלי. תדאג לו לפני שאתה מתחיל לאכול. וואי, זה כבר רבותיי משכן אמיתי. מקדש אדוני כוננו ידיך. עם ישראל רבותיי הם מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. עם זו יצרתי לי תהילתי לספר. מקדש השם כוננו ידיך, השם ברא אותנו שאנחנו המקדש. לא הקדוש ברוך הוא עושה מקדש, הוא שורה שם ואני הולך הביתה. טוב השם, תשרה במקדש, אני הולך הביתה. לא!
אני הולך איתך. אני בא איתך הביתה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בבית שלך, הבית שלך יהיה משכן של שכינה. אל תדאג לא לגרש אותם משם. וזו העבודה, אחים יקרים, זו העבודה האמיתית, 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 השורשית מבפנים, כי אנחנו בטבענו, רבותיי, יש לנו את הקטע הזה של להכניס, לקחת, ולשכוח איך נותנים. לדעת שרחמים אמיתיים, רבותיי, זה... יש קטע של אכזריות, כאילו, מה אכפת לי ממנו? מה, אני פרייר? מילה אכזרית ביותר שיש בעולם שקוראים לה פרייר. מה זה המילה הזאת? פרייר זה בגרמנית. גרמנים אומרים פרייר. מה זה פרייר? רבותיי, אם אני כל לוקח את המילה הזאת פרייר, אין חסד, אין צדקה, אין כלום. מה, אני פרייר שלך? עבדתי על הכסף, זה מה שאני אתן לך אותו. עבדתי עליו, שברתי את העצמות. אם אני אתן לך 100 שקל, נתן לך שעתיים עבודה. מרגע שאני אראה לך 50 שקל, נתן לך שעתיים עבודה. מתי? נתן לך 4 שעות עבודה. למה שאני אתן לך את זה? אני עבדתי על זה. לך תעבוד, תזה גם אתה. מה, אני פרייר שלך? אכזריות. מצד שני, אתה יכול למצוא רחמים מדומים. יכולים לרחם על חיות, על בעלי חיים, על מה לא. רק לא על מה שכן צריך לרחם. ונתן לך רחמים וריחם לך. מי שמרחם, השם נותן לו רחמים, השם מרחם עליו, הוא מרחם על אחרים, מרחם עליו בן השמיים. כל מרחם על הבריאות, מרחם עליו בן השמיים. אבל מי צריך לרחם? על מי שצריך לרחם. אבל אסור לרחם על האכזרים. חז"ל לימדו אותנו שהמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. איפה ראינו את זה? בהפטרה של פרשת שבוע. שאול המלך יוצא להילחם בעמלק. אומר השם לשמואל, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, בית צאתם ממצרים. לכן מה? לכן צריך ללכת, לך והכיתה את עמלק, והחרמת אותם וכו'. בואו תראו, כאן נקרא לכם את הלשון. בפנים, תראו מה שכתוב כאן. אומר השם לשאול, אותי שלח השם למשוכך למלך על עמו ישראל, ואתה שמע לכל דבר השם. דברי השם. כה אמר השם, כה אמר אדוני צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בצאתו ממצרים, בעלתו ממצרים. אתה לך והכיתה את עמלק והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, והמתה מאיש ועד אישה, עד אישה, מעוללת ועד יונק, משור ועצה, מגמל ועד חמור. וישמע שאול את העם ויפקדם בתלאים 200,000 רגלי ו10,000 את איש יהודה. ויבוא שאול אדיר עמלק וירב בנחל. מה קרה? רבותיי צריכים להבין קודם כל, מי שקורא את הפרשה הזאת, את הדברים האלה, חושב ששאול זה שאול מהפלאפל. קודם כל להבין מי זה שאול המלך. שאול זה משיח השם. גבוה משכמו ומעלה מכל העם. לא היה יפה בישראל וחכם ו... אין דברים כאלה, שאול המלך. בן שנה שאול במולכו. ראיתם פעם מלך בן שנה, מלך עם מוצץ. מלך נתנו לו מטרנה, אדוני המלך, מה אתה רוצה? רוצה מטרנה? אומרים חז"ל, מה זה בן שנה שאול במולכו? מה בן שנה אין בו חטא? אף שאול אין בו חטא. זה שאול המלך. אז תבינו על מה מדובר, בן אדם בלי עברות. שרוצים למשוך אותו למלך, הוא מחווה אל הכלים, הוא כולו ענב. שולחים אותו להילחם בעמלק. רבותיי, זו משימה הכי קשה בעולם, שתבינו. לנו בתוך הלב יש אולי ניצוץ של ניצוץ של ניצוץ של עמלק. כשאתה מדבר על שאול המלך, הוא הולך להילחם עם הקליפה עצמה של עמלק. זאת אומרת, אם עשית רעה אחרה הזאת, הוא הולך להילחם איתה. אתם מבינים, זה כמו להילחם עם... אי אפשר לתאר את זה בכלל. אי אפשר לתאר את העוצמה על מה, הוא, על מה שלחו אותו. דווקא בגלל הגדולה של שאול, הוא מתאים למשימה. אבל זו משימה קשה מאוד. כשהוא יוצא למשימה, מה העבודה של עמלק? ככה בדרך. לקרר אותך ולהחזיק לך ספקות בלב. עמלק בגימטריה, ספק. אם רוצים להפיל מישהו מעבודת השם, עכשיו חצי לו ספקות. תראה, ואולי, ומה יהיה, ואיך יהיה, ומה עם החבר'ה, ומה עם השבת, ופה ושם. ספקות בלי סוף. ומי אמר שזה נכון, וכל מיני סיפורים. צא וילחם בעמלק מחר. מה זה מחר? מחר, מחר תחזור בתשובה. שבוע הבא. עוד שבועיים. איך אומרת אסתר לחשוורוש? ומחר יעשה כדבר המלך. אם העמלק צריך לשחם באותה שיטה. מחר. מחר. אמן זה עמלק? מחר. הכל זה מחר. עמלק? מה זה ראשי תיבות של עמלק? עוד מעט. לא עכשיו. קשה לי. לא עכשיו. קשה לי. עוד מעט. לא עכשיו. קשה לי. אני לא יכול.
יש לו שיטת עבודה מיוחדת ביותר. שאול מגיע עד הנחל. וירף בנחל. מה זה וירף? אומרים חז"ל, מה זה וירף בנחל? על עסקי נחל. מה זה עסקי נחל? יש פרשה בתורה שנקראת פרשת תגלה ערופה. שמעתם עליה. כי אם מצא חלל נופל באדמה, לא נודע מי יכהו. כך כתוב בפסוקים. מצאת מישהו בר מינה נהרג, אתה לא יודע מי הרג אותו. התורה לא מוותרת על, על, על רצח, אין דבר כזה. ומדדו זקני העיר הקרובה אל החלל. צריך למדוד. העיר הכי קרובה לחלל מודדים לכיוון האף, ככה גמרא אומרת במסכת סוטה. מי שקרוב הכי לאף שלו, בול, אותה עיר צריכה להביא עגלה ערופה. לוקחים את העגלה הערופה, יש עגלה שלא עובד בה, לא משכה בעול, מורידים אותה לנחל איתן, נחל זה לא נחל, אין שם מים, זה מקום עז וקשה, עורפים את העגלה בנחל וזקני העיר אומרים, ידינו שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל וכו'. מה שאומר, אומר, ריבונו של עולם, אני לא מבין. מה זה בערב בנחל? אני לא מבין. תראה, על אדם אחד שנהרג, איזה רעש עושים? זקני העיר, עגלה ערופה. פה אתה שולח אותי להרוג מאיש ועד אישה. מעולל ועד יונק, משור ועד גמל, מחמור ועד שה. בנו של עולם, גדולים חטאו, קטנים חטאו. פה לא מדובר על בן אדם אחד שהתורה עשה על זה רעש. תראה כמה אנשים. אם גדולים חטאו, קטנים חטאו. מה עשה עמלקי קטן? אם אדם חטא, בהמה מה חטא? שיצא בת קול ואמרה לו, שאול, אל תהיה צדיק הרבה. אל תנסה להיות צדיק יותר מהקדוש ברוך הוא. מה שם אמר לך, זה טוב. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. אילו היה היום ביד שלך, ימח שמו ויאבד זכרו היטלר, הוא היה תינוק כזה קטן עם עיניים כחולות בלונדיני, עמלק. הוא אומר לך, קח אותו מהרגליים, תנפץ לו את הראש. לא, אפשר, זה נורא והיום. אני חושב שאתה חכם גדול, נכון? אחרי שהוא גדל ונהיה מפלצת כזאת, זולה, מה היית אומר? חבל שלא ריסקתי אותו. כשאתה רואה את זה קטן, אתה לא מבין כלום. קדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, אני אומר לך שזה מוות. תעלים אותו. איזה נחש חמוד, איזה יפה. יפה. מה שהוא עושה זה בכלל לא יפה. תיזהר. איך שאול רבותיי מגיע לכזו מחשבה? זה מלחמה עם הקליפה של עמלק בכבודה ובעצמה. שאול מגיע לעמלק, נלחם איתם, ומה הוא עושה? הוא משאיר את הגג מלך עמלק חי, והוא לוקח צאן ובקר. ומי שלא יודע, עמלקים היו מחשפים גדולים, והיו הופכים את עצמם לצאן ולבקר. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, שמע, מה עשתי את שאול ממלך? ויצעק שמואל אל השם כל הלילה, הוא בוכה! בונו של עולם כזה מלך טוב! הוא לא מאמין! ודאי שתבינו, שמואל זה לא אחד... זה שמואל ששקול כמשה ואהרון, זה לא אחד שמתלהב ממישהו שהוא מנהיג, כמו היום אנשים מתלהבים. ראית איזה חתיך? זה יכול להיות ראש ממשלה, אני אומר לך. אנשים משוגעים? מה זה קשור חתיך לראש ממשלה? ראית איזה יפה הוא? ראית איזה יופי הוא מדבר? מה קשור דיבורים, רבותיי? דיבורים כמו חול על מנהיכות, זה קשור לזה. זה מנהיג? בלבל את המוח? זה לא שמואל. מדברים על שמואל, הוא יודע מה התכונות של שאול. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה עשית שאול ממלך? שמואל הולך ומגיע לשם ושואל את שאול, מה קורה? אומר לו, ברוך אתה, כימותי את דבר השם. איך שאול אומר דבר כזה? איך כימותי את דבר השם, השארת, אמרתי לך להרוג את כולם. ואמרתי לך, הכל. עוד פעם, רבותיי, זה קליפת עמלק המתעתעת באדם. אני בסדר, הכל טוב. מה עכשיו? אומר לו שמואל, ומי כל הצאן אשר אנוכי שומע? אשר חמל העם על מיטב הצאן למען זבוח לאדוני אלוהיך. שימו לב, עוד שיטה של עמלק. מה השיטה שלו? למה יש לך טלוויזיה בבית? אני רואה שם פסוקו של יום. יש שם דברי תורה ביום שישי. ומה יש כל השבוע? דברי בלע ונעצה. כל הגיהנום של העולם, עבודה זרה, גילוי עירות, שפיכות דמים, הכל בפנים. לא, הוא רואה פסוקו של יום, מה קרה לך? אני מחכה לחצות, רואה פסוקו של יום, עושה תיקון חצות והולך לישון. מחפשים להקציר את הסרץ. אני אמרתי לך להרוג, או אמרתי לך להביא את זה לזבוח לשם. ומה עם הגג מלך עמלק? ריחם עליו. מאותו לילה, רבותיי, שהגג נשאר חי, אותו לילה, עד ששמואל בא, הגג כבר היה עם איזו שפחה, מזה נולד המן. מה הלילה הזה? שהוא לא הרג את הגג. אם היה הרג אותו, לא היה המן. מזה נולד המן. אבל מזה תבינו, כוונתו של שאול,
הוא צדיק יסוד העולם, הייתה טובה. ובשביל זה מאמן יצא תוצאה טובה בסוף. אמן עצמו רע, ומזה יצא משהו טוב. מה? יצא לנו מזה תשובה שלמה וקבלת תורה מחדש. אותו המלך שקירר את ישראל מהתורה, קרחה בדרך, אותו המלך עכשיו בא ועשה עכשיו סללום, והחזיר אותנו לקבלת תורה יותר טובה מהבהתחלה. הכל מסתדר, הכל מקבל, הכל מתחבר. השתבח שמו והתעלה לעד, זה בתורף. רבותיי, כששאול בסופו של דבר עכשיו היה, מה עשה? הוא רחם על הגג. הוא רחם על הצון. מה אומר לו שמואל? אתה כנראה לא מבין. אני אסביר לך. הנה טוב שמוע מזבח טוב. להקשיב מחלב אלים. תראה, הקדוש ברוך הוא, החפץ לשם בעולות, זבחים, זה מה שהשם רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שתקשיב מה שהם מדברים עליך. אל תביא קורבנות. אל תעשה לי טובות. תעשה מה שאומרים לך. אמרתי לך להרוג, תהרוג. זה הקורבן הכי גדול. תקריב את כל הרצונות שלך ואת כל המחשבות שלך לשם. זה מה הוא אמר, זה אני עושה. אל תעשה לי כוונות. אני אחזיק טלוויזיה בשביל זה, אני אביא את זה בשביל שיהיה... הלו. זה לא ילך. זה לא ילך. רבותיי, בסופו של דבר, שימו לב מה קרה. מי הרג את נוביר הכהנים? שאול המלך. כולם צדיקים, 80 כהנים נושא אפוד בד. גדולי עולם, אין לתפוס בשכל. הוא הולך להרוג את נוביר הכהנים, הוא שולח את דואג האדומי. ודואג האדומי פוגע בהם והורג אותם. אתם יודעים מה קרה שם? אומרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה לו, שאול, אל תהיה רשע הרבה. מכאן אמרו חז"ל, כל המרחם על האכזרים, שאול ריחם על מי? על עמלק, על האכזרים, סופו שיתאכזר על הרחמנים, על נוביר הכהנים. אתה מרחם על האכזרים, בסוף אתה הורג קדושי עליון. איפה משתמשים ברחמים? במקום הנכון שלהם. לא כל דבר בשם רחמים יכונה. חוסך שבטו, שונא בנו. זה לא רחמים. אחד שבא אליי ואומר לי, שמע אדוני, יש לי כוס באצבע, ואני אומר לי, תוציא את זה עם אחת, ואני אומר לו, לא, אני לא מסוגל, אז אני אחזר, כי אני מרחם על עצמי, ולא אכפת לי ממנו. אני מסוגל לעשות פעולה שלכאורה קשה לי לעשות אותה, ולעשות אותה בשביל השני, זה נקרא רחמן. אז בפורים מה אני צריך לעשות? לגלות רחמים גדולים. לגלות את האחדות, לגלות את השיתוף. בית המקדש זה לגלות שיתוף, לגלות אחדות. כל אחד בא ועושה את החלק שלו, את החלק שלו, ומיני ומינך התכנס אלה. מחצית השקל זה לא בשקל שלהם, זה חצי. למה? אין יהודי שלם. בלעדיך אני חצי אח שלי. אני ואתה ביחד נהיינו שלם. אין שלמות ליהודי בלי חבר שלו. איך אמר מישהו פעם? הלו, תגיד לי, אתה יכול לזלזל באיזה יהודי? אני אשאל אותך שאלה. נמצא פה רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, רבי אליעזר, רבי טרפון. כל התנאים, 9 התנאים ומשה רבנו התשיעי. רוצים להגיד קדיש. אפשר או לא? לא, צריך 10, צריך שכינה. מה, רבי שמעון פה, ברך משה רבנו, אין שכינה? צריך 10. כל ב-10 שכין את השריה. יוצאים החוצה, שמעון מסתכל, רואה איזה מטאטא רחובות. פה! לא יודע, לא לקרוא, לא לכתוב, לא מחלל שבת, שומר, אבל יהודי פשוט. איך שהוא נכנס, אפשר להגיד קדיש? כן. אתה הבנת מה זה יהודי אחד? אתה הבנת? מישהו מאיתנו מבין מה זה, אני ואתה ביחד זה שלם? אני בלעדיך חצי? אין שלמות ליהודי לבד. אין. או חברותה או מיטותה, שלמות. המן רצה לדבר עלינו לשון הרע, הרשע הארור הזה, ולהגיד שאנחנו מפוזר ומפורט, ואנחנו צריכים לגלות, רבותיי, את האחדות שבינינו. לנו יש רחמים אמיתיים על מה? על מי שצריך לרחם, על בני אדם. לדאוג להם, לדאוג למחסורם. אבל יש כאלה, רבותיי, שמתאכזרים על האחים שלהם. והם דואגים לחולדות ולעכברים ולמה לא. רק לא לאחיהם בשרם. רק לא לזה. הם יבזבזו מיליונים על שטויות ועל הבלים, וכשזה יגיע באמת לדאוג למי שצריך לדאוג בגלל שהוא מסכן וחסר לו, הם היללות שלהם יישמעו למרחק. וואי, כמה כסף הלך. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי את מגדל בבל. כתוב שכשבנו את מגדל בבל, מגדל וראשו בשמיים, להילחם עם הקדוש ברוך הוא, כתוב
בחזל, שכשהיה נופל להם לבנה מלמעלה, הם היו בוכים. יו, מי ייתן לנו תמורתה? שהיה נופל בן אדם, היו אומרים, יאללה, נו, לא נורא. נפל בן אדם, מת. שטויות. לבנה, יו, צריכים לבנות. הבנתם? כך כתוב על מגדל בבל. זה מגדל של הבבל של כל המבולבלים. ערך חיי אדם אינו עולה אצלהם בשם. יש אצלהם המתת חסד. יש הפלות לתינוקות. הם ישכנעו אותך להפיל. אתם יודעים כמה פעמים באים אליי בסוגות? אין לכם מושג כמה מתקשרים. הרב, הרופא אמר שהילד שלנו הוא מונגולואיד. הרופא מונגולואיד. אז מה אתם רוצים? לעשות בדיקה. נו, אמרתי, ומה נפקה מינה? תעשו בדיקה. נגיד שיגידו בבדיקה שהוא מונגולואיד. אז מה? מותר לעשות הפלה? אז צריך להוריד את הילד. מותר לעשות הפלה? זה רצח לכל דבר. אני שואל אתכם שאלה, אחד רואה עכשיו ילד חס ושלום עם תסמונת ברחוב, רוצח אותו, רוצח או לא רוצח? לא רוצח. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, מי שיראה בזוהר מה כתוב על הפלות, תסמר נסערות אנוש. איזה צרות באים מזה בר מינה? תראה כמה אנשים אני מכיר שאמרו לו שיש להם מונגולואיד, ואיזה ילדים יצאו להם פרחים. חיות שלי. היום היה מונגולואיד, איזה מונגולואיד, על הילד. אחד אחד אמרו לה, שלילד שלך רק חדר אחד בלב. אז מה אתם רוצים? הוא ילד רגיל, בריא לחלוטין. כמה בלבולי מוח. פעם באו לרב בן ציון אבא שאול עליו השלום. הוא היה לו רוח הקודש, היה צדיק יסוד עולם. באו אליו זוג, אומרים לו, הרב, אמר להם, מה קרה? אשתי בהיריון. נו, זה סיבה לשמוח, לא לבכות. הרופא אמר שיש לנו ילד מוטציה. מה, המוטציה הבריטית? איזה מוטציה? האפריקאי? אמר, יש לו שטר בידיים, ארבע רגליים. אמר להם, הרופא הזה אהבל, הוא לא יודע להסתכל, יש לכם תאומים, אז הוא ראה שתי ידיים, שארבע ידיים, ארבע רגליים. נולד להם תאומים. הוא ראה מוטציה, המוח שלך מוטציה. תסתכל, יא אהבל. גדולי ישראל, תשמע מה הם אומרים, למה פשוקעים האלה? מה התורה אומרת? מה אכפת לי מה מקשקש הרופא הזה? לא שאני אומר שלא צריך לשמוע רופאים, לא צריך ללכת. יש דברים שכן, יש דברים שלא. וגם אחרי דברי הרופא, מה אמר הרב? מה אמרו הגדולים? עם זה אני נוסע. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אין שלמות כשלמותה של האומה הישראלית. בגלל העיני העדה, הצופות למרחוק, מרדכי היהודי, אסתר המלכה. אתם יודעים רבותיי על איזה מציאות מדובר של התבטלות? אנחנו צריכים ללמוד מה זה התבטלות. אתה בא למשכן, אתה צריך להתבטל, אתה צריך להוריד את הראש, להתכופף, להשתחוות. השתחווה פירושו פישוט ידיים מרגליים, התבטלות מוחלטת. אין גובה. אתם רוצים שאני אספר לכם איזה התבטלות היה למרדכי היהודי ולאסתר המלכה? בואו תשמעו מה אני אומר לכם. מרדכי היהודי אומר לאסתר, שמי, את צריכה ללכת לי לאחשוורוש. תראו לעצמכם עכשיו, גדול הדור, הרב עובדיה, אני יודע מה, בבא סאלי אומר לבת שלך, תהיי עם אחשוורוש, עם גוי. הוא אומר לה, היא עושה. היא הולכת. מה הוא אומר לה? שתי מילים. את לא מגלה להם איזה עמת ואיזה מולדת, כלום. אין אסתר מגדת את מולדתה ואת עמה. היא מצאה חן בין אחשוורוש, הוא התעלף, ראה אותה כמעט מת. קיבל נקע בעיניים שלו. נדלק. איזה יפה. השתבח שמולד, כמעט מת. טוב, תראו לעצמכם, מלכה. מלך מדבר איתך, זה פח הזה? זה אחשוורוש, זה משוגע זה. זה אחשוורוש, זה משוגע בראש, זה אחברוש זה. אחשוורוש זה מטורף. הוא בהינף יד, הוריד לאשתו את הראש. מה הבעיה שלו להוריד לך את הראש? מאיזה מוצא את? מאיזה? מה, משוגעת? יש לך סכיזופניה? מה עובר לה? מי זה? משהו? מולדת? מולדת בית? מולדת חוז? אין אסתר מגדת. כאשר הייתה באומנה איתו, אתה אמרת, אני עושה. תראו על איזה התבטלות מדובר פה, רבותיי. לא, יאללה, מה אני צריך עכשיו להשתגע עם זה? אז אני אגיד את המולדת. מרדכי אמר לא להגיד. כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. אז מרדכי ציווה! מה, הוא פה במקומי? הוא יודע מה אני עוברת? אחשוורוש יום ולילה, נו, תגידי כבר באיזה מוצא. מה היא אמרה לו? הוא מחר יעשה כדבר המלך. מחר אני אגלה לך מאיזה עם אני. אחשוורוש, וואו, וואו, סוף סוף, היא הולכת לגלות לי את הסוד. אני נשוי משה, אני מלך, היא מזרע המלכות, היא איזה אסופית, איזה מדרובה, מאיפה הביאו אותה? היא לא מגלה. רבותיי, אסתר מרדכי גידל אותה.
לקחה לא לבד. חזל אומרים לא לבד, מרדכי נעשה לו נס ויניק את אסתר. ראיתם פעם מישהו מניק ילדה? מרדכי יניק אותה. הוא גידל אותה והשם עשה לו נס שהוא יניק את אסתר. זאת אומרת, היא גדלה אצלו בתור תינוקת. ואסתר רבותיי, מרדכי שולח לה הודעה. אני מספר לה מה קרה, ותלך למלך לדבר איתו. מה היא אומרת לו? תראה, אני לא יכולה לגשת למלך, למה אני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום, ומי שהולך למלך, בלי שהמלך קורא לו, אחת דתו להעמית. אז אני לא יכולה ללכת. טענה שלה טובה או לא? מצוינת. טענה חזקה מאוד. מה, היא רוצה להתפטר עם משהו? מנסה להתחמק? מה מרדכי עונה לה? תראו, הוא לא רואה בעיניים. הוא יורה בה. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מה הוא אומר לה? תקשיבו טוב, תראו איזה ראייה. אבל למה אני מבין מהדברים שלך? אני לא אלך למלך כי הוא יהרוג אותי. מה זה משנה אם הוא יהרוג אותך היום, הוא יהרוג אותך מחר? את יהודיה, נכון? ואם את יהודיה, כל היהודים צריכים למות באותו יום, גם את תמותי, נכון? אלא מה את חושבת בראש שלך? למה שאני אמות? אני אלך למלך, הוא יהרוג אותי. הרי אם הוא יהרוג את כל היהודים, אותו לא יהרוג. למה? כי אני אשתו! מה אומר למרדכי? אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. יש לך היום הזדמנות. כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, אם את תשתקי ולא תדברי, ולא תמסרי נפש, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. אל תדאגי, הקדוש ברוך הוא במקום אחר ישלח שלומיו, עושה שלום מרומיו, כי לא חלו רחמיו. הוא כבר ידאג לישועה. היום מה תצינור לעשות את הישועה? לא תעשו, יבוא במקום אחר. כי יודעת, אבל מה התוצאה תהיה? הם ינצלו ואת ובית אביך תובדו. מי שימות זה רק את. ומי יודע אם לעד כזאת הגעת למלכות? תדעי לך שרק לרגע הזה את הגעת למלכות. מי יודע? מה אסתר עושה? יאללה, מה הוא צועק עליי? זוז, לא אכפת לי מה אתה אומר. אתם יודעים מה היא עשה? ותלבש אסתר מלכות. שלבשה אותה רוח הקודש. מה היא אומרת למרדכי? אין בעיה, אני הולכת. שימו לב רבותיי, ילדה שגדלה על האדם של מרדכי שהוא מניק אותה. מה היא אומרת לו? לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, אל תאכלו ואל תשתו. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת וכאשר עבדתי, עבדתי. מוסרת נפש. ויעבור מרדכי. רבותיי, אסתר, הילדה הזו שגדלה שלו על הידיים, הייתה בעלת רוח הקודש. אסתר הייתה בעלת רוח הקודש. אסתר הייתה, היה לה נבואה. היא אומרת למרדכי מה לעשות. מה היא אומרת לו? תעשו צום שלושה ימים. מתי? היא אומרת לו לעשות צום בליל הסדר. היא אומרת לו לעשות עבירה מהתורה. התורה אומרת, בלילה הזה ואכלו את הבשר בלילה הזה. על מצות ומרורים יאכלו, בערב תאכלו מצות, יש מצה תעשה מדאורייתא לאכול מצה, לאכול מרור. מרור אמנם שבין בית מקדש זה מדרבנן, אבל מצה זה דאורייתא. יש מצוות דרבנן של מרור, של ארבע כוסות, אסור לצום ביום טוב. ויעבור מרדכי. מה זה ויעבור מרדכי? שצם בליל הסדר הוא וכל ישראל. למה? בהוראה של אסתר. איך מרדכי מתבטל לאסתר? היא מתבטלת אליו, הוא מתבטל אליה, אין פה משחקי כוחות. היא אמרה, למה מי בכלל? הוא אמר, למה מי הוא? אני יותר גדולה ממנו. את המשחקים האלה, תראו מה זה. תראו מה מדובר פה רבותיי, תראו מה זה תורה. זה לא עכשיו הורדות ידיים. הגדול הזה אומר, הגדול הזה אומר, ההוא אומר, מיני ומינך יתכנס אל העם. זה לא מאבקי כוחות, זה אמת לאמיתה. הוא מתבטל אליו והוא מתבטל אליו. השלמות של עם ישראל היא על ידי האחדות הזאת, ההתבטלות של האחד כלפי השני. זה אני רואה אותך ואתה רואה אותי. אני מכיר בגדולה שלך ואתה מכיר בגדולה שלי. אני מתבטל אליך, אתה מתבטל אליי, ושנינו מתבטלים לקדוש ברוך הוא. זה שלמות שאין לה אח ורע. רבותיי, האחדות הזאת, עם זה ריסקנו את כל העולם, עם זה ניצחנו את כל המלחמות. עם זה אנחנו הולכים וכובשים. העולם משתגע, העולם עצבני, העולם חורך שיניים עלינו. העולם אומר, העם הזה מרגיז ומעצבן. מה שאנחנו לא מנסים לעשות, הם רק הולכים ומתעצמים. כאשר יענו אותו, זה רק הפוך, כן ירבה וכן יפרוץ, זה רק הולך להפך. זה משגע אותה. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שהכוח שלנו זה באחדות שלנו ובנתינה שלנו ובראייה של אחד של השני. לדעת להתבונן נכון. לדעת לקחת דברים בפרספקטיבה נכונה, בראייה רחבה. לראות את כל התמונה, לא חלקים, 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 ולעשות סלט. לדעת שהשם איתנו.
לדעת שהשם אוהב אותנו, אוהב כל אחד ואחד מאיתנו. לדעת שהקדוש ברוך הוא בכל צרתם לא צר, שכשעם ישראל היו בצרה בזמן של המן הרשע, היה צער בשמיים וכל העולמות, כל המלאכים כולם בכו שם למעלה. אבל כל זה היה הכנה לגאולה נפלאה של תליאתו של המן על העץ. של אותו רשע מרושע, שבא לגנוב לנו חגים. אמר שי, פאי, אמר מה יש לך מהעם הזה? שי, פאי, מה זה שי? אתה אומר להם בוא תעבוד שי, שבת היום, פאי, פסח היום. כל הזמן יש להם חגים, הם לא עובדים, הם לא עושים דתי המלך. אבל בסוף הוא בא לגנוב לנו את החגים, גנבנו לפרסי הזה עוד חג, קיבלנו גם פורים. עוד חג אחד קיבלנו. זה צריכים לדעת רבותיי, אנחנו לא מפחדים מאף אחד, ואסור לנו לפחד מאף אחד. אנחנו צריכים לבטוח בהשם אחד, ולא לפחד מאף אחד. ולדעת השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. לא אמן ולא נבוכת נצר. לא איש כזה ולא איש אחר. לא דורות עברו ולא דור זה. לא אנשים שהם גויים וגם בטוח לא יהודים בארץ שלנו שיצליחו להפיל את התורה. כאשר יענו אותו, יחשבו מחשבות ותכנונים ותכמונים וסיבובים, יעשו סלטות באוויר, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, ימנו הם. קדוש ברוך הוא איתנו. לכן, כל אחד מאיתנו, שר צילה מעליהם, לחמנו הם, שר צילה מעליהם, השם איתנו, אנחנו לא פחדים מאף אחד. צריכים לדעת רבותיי, אבל כוחנו באחדותנו. כוחנו בזה שאנחנו דואגים האחד לשני. האחד ער למצוקתו, לכאבו של השני. ואני אומר רבותיי, יש יהודים רבים נמצאים, עכשיו גם כן נגיד את השיעור הזה היה לי לרפואת, שאהרון דוד בן אקדס נמצא מסכן מורדם מונשם, יש יהודים בצרה, נתפלל עליהם, לפחות אתה לא יודע את השמות שם, תבקש שברוך שם רפא כל חולי עמך ישראל. אנחנו ברוחדים, אנחנו צריכים להרגיש האחד את השני, צערו של השני, מסכנים כמה יתומים, כמה אלמנות. אתמול בזה באישה בת 32 בר מינן בהיריון נפטרה, עמי סיפר לי, אומר, רואים את האמא, את הגופה של האמא, ארבע ילדים מחבקים את הגופה, ירחם השם, איזה תמונות, מה הולך? זה הכל בעבודות שלנו. שאנחנו לא מספיק מאוחדים. אם יש אחדות, שום, רבותיי, לא יכולים לפגוע בנו. אין מידת הדין יכולה לפגוע כשיש אחדות. אפילו יעשו כל העבירות שבעולם, אין מידת הדין יכולה לפגוע. צריך יותר מאוחדים. פחות קנאה, פחות שנאה, פחות תחרות. יותר אחדות, יותר אהבה, יותר שמחה בהצלחה של השני. תשמח. הוא הצליח, זה כיף, זה שמחה גדולה. אני תמיד אומר, בן אדם שהוא צר עין, יש לו רק שמחה אחת בחיים שלו. שמחה שלו, זהו. ושאר השמחות של כולם זה מלא צרות יש לו. הייתו, הוא מתחתן, הייתו, הוא קנה בית, כל הזמן הוא סובל. ועל האחר, יש לו מלא שמחות. שמחה שלו, שמחה שלו, הוא כל הזמן שמח. וטוב לב משתה תמיד, כל הזמן שמח. זה צריך להיות ככה, זה אדם טוב. כל אחד מאיתנו באמת, רבותיי, יראה להתחזק בדברים הללו. בורא העולם יעזור לנו, תן לנו בעזרת השם הצלחה בכל. אני רוצה באמת במעמד הזה לברך את ילידנו רועי, שבעזרת השם עוד יומיים יתחתן, שיזכה לבניין עדי עד, שתשרה שכינה במעונם, הולכים להקים משכן, ועשו מקדש ושכנתי בתוכם, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, שיזכו באמת שבורא העולם בקניין ישלים זה הבניין, להם בניין עדי עד, הצלחה בכל, בנים ובנות עוסקים בתורה ובמצוות, פרנסה בשפע הגדול, עלייה בתורה ויראת שמיים תורה, אמן כן יהי רצון. טוב, רבותיי, אני רק רוצה לומר איזה דבר בקשר לזכר למחצית השקל, גם יש לפה וגם יש ששומעים אותנו עכשיו דרך זה. כל אחד צריך לדעת, זכר למחצית השקל זה דבר שפודה את האדם מצרות צרורות ונוראות. צריך לדעת, לכפר על נפשותיכם. ויש לכם זכות לשים את זה במקום טוב, במקום שעמלים בו להקנות תורה ויראת שמיים יום ולילה. יום ולילה, אם זה במסגרת הישיבה, ואם זה מחוץ עליו, ואם זה בעלונים, ואם זה באתר, ואם זה במה שאתם רק רוצים בדיסקים ובספרים. יום ולילה אנחנו מאמינים רק איך להגיע לעוד יהודי ויהודיה בחור הכי נידח בעולם גם. שכולם יגיע אליהם דבר השם. זה החלום הגדול שלנו. ויש לכם זכות להיות שותפים בזה. אז מי שאין לו חלק כל השנה ולא זכה לעשות הוראת קבע שיזכה קודם כל, אבל אם הוא לא זכה, לפחות יש לך את האופציה, הפעם הזאת בשנה של מחצית השקל, להיות שותף כאן. שכל אחד יעשה מאמץ לא רק לעצמו, להגיד לחברים, להגיד לדודים, להגיד להורים, לאחים ולאחיות. חבר'ה, בואו נעזור לרב זר, בואו נעזור לו. אני עושה חשבון ואני שואל את עצמי, אנחנו רוצים לבנות את הבניין. תראו לעצמכם רבותיי, שאלף איש מביאים 33 שקל, יש לנו 33 אלף שקל. תראו לעצמכם שזה 10 אלף איש. הוא חייב לתת את זה במילא. אתה עוזר לנו להכיל יותר ויותר את המציאות כדי להתקדם הלאה.
ויקחו לי תרומה. אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא אליך, אל תשכח. אתה בונה מקדש. אתה לוקח לעצמך חדר בישיבה. אתה לוקח איזה דבר, זה שלך לנצח נצחים. זה לא כמו איזה נדלן שקנית, ואחרי שהלכת מהעולם הוא נשאר פה, ולוקחים אותו מישהו אחר, לוקח אותו, ופקודתו ייקח אחר. זה שלך לנצח נצחים. כל תורה שתהיה שם, כל מצווה שתהיה שם, כל דבר שיש שם, כל תפילה, כל זה שלך לנצח. ונתתי להם בביתי ובחומתי יד ושם, ושם טוב מבנים ומבנות. יותר טוב מבנים ומבנות. בנים ובנות אולי יעשו למענך, אולי לא. המקום הזה שלקחת לתורה זה שלך לנצח. זה אחד. שניים, רבותיי. האביונים. עכשיו דיברנו כמה זה מעלה של צדקה. כמה גדול כוחו שלה נותן צדקה. אספר לכם סיפור. בזה אני אסיים. היה פעם איזה יהודי אחד הלך לגבות מעות של צדקה לישיבה שלו. הגיע לעשיר, כמה דיבר על ליבו שיעזור, נתן לו כמה דולרים ושלח אותו. אחרי כמה זמן הוא חזר לחוץ לארץ, אצל אותו אזור, מישהו אמר לו, כנס לעשיר הזה. מה זה קמצן, מה לא אכפת לך, תכנס? תראה, אולי הפעם יהיה, תנסה את מזלך, נכנס, נתן לו צ'ק 100,000 דולר. תעלף, אמר לו, מה קרה? תגיד לי, פעם שעברה באתי, נתת לי 10 דולר, 15 דולר, מה עכשיו? אמר לי, אני אגיד לך מה קרה. הוא מספר לו על עצמו העשיר, אומר, תראה, אומר שהוא, בר מינן, קיבל אירוע מוחי, שם אותו בזה בית חולים בסוף העולם, והילדים שלו שמעו שהוא מת, אבל הוא לא מת, הוא היה צמח. וברחמי השם התברך עליו, התעורר. עכשיו, הילדים שלו כבר היו בטוחים שהוא מת. חילקו את הירושה, לקחו את כל הכסף שלו, חילקו ביניהם, הכל, ו... הוא אומר, יום אחד הזה הוא קם ובא הביתה. הוא אומר, אלה קיבלו חושך בעיניים שהוא חזר. ישר, מצד אחד אבא שלהם חזר, מצד אחד צריך להחזיר לו את הכסף. אומר, הלכתי לבית הכנסת, ובבית הכנסת אצלנו יש כזה טבלה. מי שרוצה שיגידו על הקרוב שלו קדיש למשך חודש, שלם 10 דולר. מי שרוצה למשך חודשיים, 20 דולר. שנה, 1,000 דולר. מי שרוצה שבסוף השנה גם יעשו סעודה עילוי נשמת, 2,000 דולר. מי שרוצה שכל שנה גם לימוד, 3,000 דולר. הוא אומר, הסתכלתי לראות איפה הבנים שלי סימצו אותי. הוא אומר, שמו אותי ב-20 דולר. עם כל הכסף ששארתי להם מיליונים, שמו ב-20 דולר. הוא אומר, ראיתי את זה, הזדעזעתי. אמרתי, תראה כמה כסף ששארתי להם, אז שמו אותי ב-20 דולר. אם אני לא אדאג לעצמי, מי ידאג לי? הבנים שלי יסתכל מה הם עושים. הוא אומר, מאותו יום התחלתי לפזר צדקות, אמרתי, וואו, אם אין אני לי, מי לתת? סמוך עליהם, שימו אותי ב-20 דולר. יגידו, קדיש חודש ויקברו אותו בתוך האדמה. חבר'ה, מה שנתת, בדיוק הפוך. לא מה שנתת אין לך, מה שנתת יש לך, מה שנשאר לך בכיס אין לך. זה שצריך להכניס לראש. לעזור לעניים, אחים יקרים, לעזור לישיבה, לעזור לעניים, זה הזמן, עניים של עניים נשואים למקרא מגילה. כל אחד יעשה מאמץ לדאוג לעניים, כמה שיותר מתנות לעניים יותר גדול. רבותיי, ממתינים לזה. יש אנשים שיש להם בעיות גדולות, בפרט בתקופה הזאת של הקורונה, אתם לא יודעים מה נעשה דלת לידכם. הוא נראה לך משדר עסקים כרגיל כי לא נעים לו, אבל בתוך הבית המקרר ריק. המצבים של אנשים היום, השם ירחם יותר מתמיד. ואנחנו, ברוך השם, ישראל, אתם יודעים, באים לרב, פתוחים איתי ומספרים לי ככה מאחורי האוזן, אבל תגיד לאף אחד. אני לא אומר לאף אחד, אבל אני צריך לתת להם תשובה, כמו שרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, להביא להם תשובה לחגים. אז כל אחד יראה לעזור, ומי שנותן ונתנו, תקראו את המילה ונתנו, ונתנו משני הכיוונים, ונתנו ונתנו. אתה נותן, זה הולך וחוזר. לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. גדולה צדקה שמרוממת מזלו של אדם. צדקה תציל ממוות. או שלום יעשה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה עושה שלום ביני לבין העני, למה העני הזה יושב מקטר. למה, למה, למה? אתה עושה שלום ביני לבין העני, אני אעשה לך שלום. אני אעזור לך. כל אחד מאיתנו יהיה חזק וידע שזה מה שנשאר לנו סך הכל. מה שאנחנו נותנים, וכל אחד יתאמץ לתת לעניים. מי ששומע אותי עכשיו יצלצל למספר של הישיבה, ל-03-909-1313, שיגיד, אני רוצה לתרום לעניים 100 שקל, 200 שקל, 1,000 שקל, כמה שאתה יכול יותר, תעזור. בבורא העולם יעזור לנו, יאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן, כמו שעשה ניסים ונפלאות לאבותינו, בימים הזמן הזה, כי יעשה עמנו ניסים ונפלאות, יראינו בקץ הפלאות, אמן, כן יהי רצון.